ערב טוב שנביב. ערב טוב יעקב. ואתה אדם שמנהל סיפור אהבה עם המדינה הזאת, 2 מיליון, יותר מ2 מיליון קילומטרים רבועים, אבל רק כמה? 2 מיליון בני אדם. כן. מונגוליה ארץ מדהימה, ואכן זהו סיפור אהבה שמתחיל איפשהו מאוד רחוק בעברי. לפני כ-20 שנה קראתי ספר על מונגוליה, ודמיוני ניצת מהאומה הזו. והחלטתי לפני 3 שנים להגשים את החלום הזה ולהגיע למונגוליה. ואתה מגשים את החלום הזה מדי פעם בפעם? כן, לפני 3 שנים זו הייתה הפעם הראשונה. לפני 3 חודשים מסע צילום מרהיב של התרבות המונגולית, ואני מקווה להמשיך ולחזור על כך. אז אולי אנחנו נראה את הצילומים המרהיבים שלך, בבקשה. בשמחה. ואתה תספר לנו על המדינה הזאת. מונגוליה. הדבר הראשון שעולה בדמיונך כשאתה שומע את המילה מונגוליה זה המרחבים הענקיים, מקווי המים, האגמים היפהפיים, והירוק הכל כך זוהר, הירוק הבוהק בעיניים, שמיים תחולים עד אל האופק, ולכל מקום שאתה מביט 360 מעלות מסביבך, אתה רואה את האופק, אתה רואה את הטבע. במונגוליה אין כמעט דרכים, אנחנו השתמשנו בג'יפים רוסיים, ובעזרתם חצינו ופרצנו ממש דרכים בין אגמים, בין הרים, והגענו לכל המקומות הנידחים במונגוליה. אתם בג'יפים והם בסוסיהם, לאורך ההיסטוריה. אומה של נוודים. המונגולים בעצם נולדו על סוסים. המונגולי מקושר במלוא הווייתו אל הסוס. אנחנו רואים פה את המונגולים תופסים את אותם סוסי הבר, הסוסים המונגולים, שבמונגוליה יש מעל 3 מיליון סוסים ופחות מ2 מיליון אנשים. שמה, ככה הם יצרו את האימפריה הגדולה ביותר שהייתה אי פעם עלי אדמות במאה ה-13. אין ספק, הלוחם הצלבני לא יכול היה להתמודד מול הניידות של הלוחם המונגולי. רואים אותם פה מאלפים את הסוסים, הרוכב הזה הדגים לנו איך הוא מאלף, והסוס בעצם שבר את האוכף עליו והוא רחב. שקיעות מרהיבות, הדמומיות של השמיים וזריחות מדהימות. אבל אנחנו רוצים לראות גם דברים אחרים ממונגוליה. הנה, הילדים ככה הם מתגוררים. כן, זהו הגר, זהו אוהל מונגולי, והילדים במונגוליה זוכים לחינוך. אז הילדים במונגוליה שוהים בבית הספר 7 שנים, חוק חינוך חובה, ובקיץ הם חוזרים אל המשפחה, עוזרים במלאכות הבית, כמו הילדה החמודה הזו שחלבה את העז. לאחר מכן זה עובר אל הגר, אל תוך הגר, ושם הסבתא מפסטרת את החלב ומגישה לנו אותו לשתייה. הגר, פנימו של הגר, מאוד צבעוני, כמו שאתה רואה. רואים פה את תמונת הנשיא מימין, ומשמאל כל התמונות המשפחתיות שהם אספו לאורך ההיסטוריה. הגר, צריך להבהיר שוב, זהו אוהל, אוהל המגורים. אוהל מגורים מקושט, מאוד צבעוני. רואים פה עבודות רקמה שהמבוגרים עושים. ופה רואים את הילדים המונגולים מתפעלים מתמונות שאנו בקבוצת הצילום הפקנו עבורם, נתנו להם תמונות למזכרת מהטיול שלנו, מאוד התלהבו, אפילו גררו אותנו לצלם את הסבתא הגוססת שישאר להם מזכרת. הטכנולוגיה לא מגיעה אליהם? לא, ממש לא. אנו בועה טכנולוגית בתוך מדינה פרימיטיבית. רואים פה את הגר עצמו שהוא בעצם מהווה המחסה שלהם בחורף המונגולי הקשה, עד מינוס 40 מעלות הטמפרטורה, ובקיץ עד ל-20 מעלות, והאוהל הזה מספק להם את כל המחסה שהם צריכים, ובעונת הנדידה אורזים את האוהל הזה, שמים אותו על העגלה שאנחנו רואים אותו פה מולנו, עגלת עץ עם גלגלי עץ, ונודדים בעקבות המרעה. פירוש הדבר, אילן, שמונגוליה זרועה אוהלים כאלה? מונגוליה זרועת אוהלים, אבל לא בכמות גבוהה, משום שפחות ממיליון נמצאים שם באזור הנדידה. אנו רואים פה את שחיטה מונגולית, הוא ישחיל את ידו לתוך ליבה של הכבש, עוצר אותו מלפעום. לאחר מכן המונגולים, הארוחה הזו נקראת החורחוג, ארוחה מסורתית, והם פורסים את הבשר, מכניסים אותו לאחר שמטבלים לתוך סיר יחד שהולהט באש, יחד עם אבנים שהלהיטו אותם לפני כן על המדורה. רואים אותם פה מניחים את הבשר ואת האבנים. לאחר מכן עוד 2 שעתיים על האש, והריח שיוצא מהדבר הזה
הוא בהחלט מעורר. בואו נעבור עכשיו לקטע מן העבר המפואר של מונגוליה. אין ספק. כאמור, אימפריה אדירה שהייתה במאה ה-13. הנה. ג'ינג'יס חאן ניבט אליך מכל מקום במונגוליה. זוהי עיר הבירה הקדומה של ג'ינג'יס חאן, נקראת חרחורין. בחרחורין נותרו היום מספר מנזרים, ובעצם ניתן לומר על המונגולים שהם מאמינים בשמניזם, במעורב יחד עם אמונה בבודהיזם. בחרחורין ישנם מספר מנזרים, הם ממשיכים לעבוד את הבודהיזם. אבל בשנה הבאה מונגוליה תציין 800 שנה להולדתו של ג'ינגיס חאן. כן, הוא נולד ב-1206. שנה הבאה, אכן זה 800 שנה להיבחרו של ג'ינגיס חאן לקור. הוא המונגולי הגדול מכולם. נכון, ומעניין לראות כיצד המונגולים מתייחסים לג'ינגיס חאן, הסב, הטוב והמיטיב, ומצד שני אנו יודעים את כיבושיו של חצי עולם. אנחנו רואים פה את אמונתם בכוחות הטבע, בסלע, בעץ. זהו עץ בן 300 שנה, שהמונגולים מאמינים בקדושתו וביכולתו לספק להם ברכה, מקיפים את העץ ונותנים לו, מגישים לו מלכות ומתנות לאלים המונגולים. מקצת מן המסורת המונגולית ובשעות הפנאי. בשעות הפנאי. המונגולים רואים את המקנה, הילדים רואים את המקנה, ומצד שני, פעם בשנה הם מתאספים לעשות תחרויות, יום מעין ספורט, שבהם משתבחים הגברים המונגולים, אם זה תחרות היאבקות, תחרות רכיבה על סוסים ותחרות חץ וקשת. אנו רואים פה התאבקות מונגולית, לאחר מכן המתאבק רוקד את ריקוד הנשר, ובו הוא מבטא את תודתו לאלים שנתנו לו את הניצחון, וחובש את הכובע שמעיד על ניצחונו. התחרויות האלה מתקיימות פעם בשנה בעיר הבירה אולן בטר. כלומר, הם אוהבים לחזור למסורת של העבר, להיסטוריה שלהם. נכון. המסורת טבועה בדמם. אנו רואים את המסורת מתחילה בעצם מגידול הילד, ההיאבקות, כוח הגוף והתעוזה של הילדים המונגולים שנאבקים אחד בשני, מתאמנים לקראת היותם גדולי המתאבקים במונגוליה. ושוב, סוסים. בכל מקום. המונגולי מחובר אל סוסו, לא תוכל למצוא מונגולי ללא סוס. אין שום קמצות של פיתוח, של התקדמות טכנולוגית? לא. הם מאוד מקפידים לחזור חזרה אל העבר. הם אהבו את הרעיון של ישראלי, והם אפילו הלבישו אותי בבגדי המסורת שלהם, הכריחו אותי להילחם נגד המונגולי, גברתן, הפסדתי. רואים פה את התרבות, את החלק השני. אנחנו רואים, אבל בוא נשמע קצת את המוזיקה. הכלי הזה שאנחנו רואים עכשיו נקרא ראש סוס, וזהו כלי עליו פרט הנגן המונגולי ששר שירה שנקראת שירת חומי. בעזרת השירה הזו, כמו שאתם שומעים עכשיו, הם ממש מבטאים את הטבע, הם מבטאים את דהירת הסוסים, את שירת הציפור והזמיר. השירה הזו מושרת מתוך הגרון, ובעזרתה הם מביעים את חיי היום-יום במונגוליה. אילן, אתה כל כך התחברת למונגולים, גם בשיחות שהיו לנו לפני השידור. האם הם התחברו גם אליך? נהדר. האם הם ראו שאתה מאוהב בהם? נהדר. המונגולים, המדיה שלנו ליצור איתם קשר הייתה המצלמה, וברגע שהראינו להם את המצלמה, הם נפתחו אלינו, הם התחברו אלינו, וביקשו ממש שנצלם עבורם את כל המשפחה וניתן להם תמונות. המונגולים עם נפלא. תשמור איתם על קשר? בוודאי. אני מתכוון לחזור לשם בשנה הבאה, והמונגולים הם חלק מהתרבות שלי כרגע. אילן אביב, מהנדס מחשבים, נדמה לי. כן. תודה רבה לך. תודה רבה לך, יעקב. מכאן למתיסיהו, יהודי מאמין, אך גם זמר הראפ והרגעי, המסיים הערב בירושלים את מעשה.